ברחוב ז'בוטינסקי, מול בית החולים ליולדות אסותא. נסעה אל הדודה בלונדון לראות ממותה. עמדה לחיותה ליד הממותה, הביטה מבסוטה, פתאום נפלה הממותה. ישר על מי? על חיותה. הילדה חיותה רואה ממותה. בית אחד מתוך שיר שמופיע בה מה שהאורחים מכנים אותו פנטזיה מוזיקלית תיאטרלית על פי שירים וטקסטים של חנוך לוין, חיותה. המשתתפים הם רוני פורט, ירדן בר כוכבא, עמנואל חנון, אריה זונשטיין, ומלווים אותם בגיטרה עידו בוקלמן ובתופים דניאל פיינגולד. שלום לכם. שלום, שלום, טוב. אבל חנוך לוין לא צריך להסביר מי הוא היה. זו הפעם הראשונה שהשירים האלה מולחנים? כן, כן, האמת בצורה שלמה, ובוודאי מה שעשינו עכשיו זה פעם ראשונה אני הלחנתי. עכשיו, מה מגשר בין שיר ושיר? מה? פנטזיה, הייתי אומר. באופן כללי, השירים לקוחים אתה יכול לומר משהו יותר ברור שלצורך... אסוציאציות שלנו כיוצרים, חיבורים שנראים לנו נכונים בימתית, אבל אין לנו איזשהו מחזה. אנחנו עזבנו את העניין של מחזות שלו שבנויים מצוין כפי שהוא בנה אותם, ופשוט לקחנו דמויות מכל מיני תקופות והתמקדנו בשירים. בעצם זה מופע קברטי של שירים בגדול, אבל החיבורים ביניהם, אני חושב שהם פנטזיונרים קצת ויוצרים איזה עולם חנוך לויני. אבל כולם משלו. כל החיבורים הם גם מטקסטים שלו, שאתם גם כן כתבתם. לא, ממש. עשינו עבודת חקירה רצינית, ואפילו דברים שנשמעים כמו הנחיה בתוך התוכנית, הכל לקוח מכל מיני מקומות אצל חנוך לוין. אפילו מתסריטים שלו או מהגיגים, יש לו כל מיני ספרים שיש שם הגיגים פילוסופיים. זו דוגמית, ועכשיו נשמע עוד שיר. מה נשמע? טוב, השיר הבא קוראים לו במידת האפשר, ואחר כך מוכה חרטה. זה מופיע בקובץ של מה אכפת לציפור. בבקשה. על מצוות תורתנו הקדושה במידת האפשר הקפד את שלל תאוות בשרך במידת האפשר השמד רחוב שבו גרה זונה במידת האפשר עקוף על פני דלת ברשום שמה במידת האפשר חלוף בקיתון הזונה על הלכות מוסר במידת האפשר שוחח את ידך הנשלחת למפתח מכנסיך במידת האפשר הנח את בשר הזונה הרובצת תחתיך במידת האפשר הדוף אברך הקטן הננעץ לתוכה במידת האפשר שלוף את זוג מכנסיך למהר וללבוש במידת האפשר רצה מבית הזונה בצעד נחפז במידת האפשר צא על חטא הבשר שחטאת במידת האפשר יתחרט על מצוות תורתנו הקדושה מוכה חרטה הקפד איי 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 על מצוות תורתנו הקדושה מוכה חרטה את שלל תאוות בשרך מוכה חרטה רחוב שבו גרה זונה מוכה חרטה על פני דלת ברשום שמה מוכה חרטה בקיתון הזונה הלכות מוסר מוכה חרטה את ידך הנשלחת למפתח מכנסיך מוכה חרטה את בשר הזונה הרובצת תחתיך מוכה חרטה אברך הקטן הננעץ לתוכה מוכה חרטה את זוג מכנסיך למהר וללבוש מוכה חרטה מבית הזונה בצד נחפז מוכה חרטה על חטא הבשר שחטאת מוכה חרטה